ההבדל בין לחם למצה. כתבה ריקי זקן. עם ישראל נחפזו ממצרים לברוח, הבצק שהכינו לא הספיק לטפוח. עם ישראל לא השתאו את הבצק המפו כמו שהוא. וקיבלו מאפה דק ושטוח, ולא לחם תפוח, הם קיבלו מצות. כשהבצק מוכן ומקומח, מכסים אותו ומחכים עד שהוא יתפח. ממתינים שעה או שעתיים, והבצק עולה עד גדתיים. עופים ומקבלים לחם ומאפים. אך עם ישראל נחפזו ממצרים לברוח, הבצק שהכינו לא הספיק לטפוח. כך ובזאת לדרכם לקחו מצות.